להמליץ, אז או זאת עם הלבן בכתפיים או הצהובה הרחוקה ממך. איפה אתה רואה? הצהובה הרחוקה הכי עייפה. פה. פה? יש לך הכי ימנית זה לבן בכתפיים, שם? והכי רחוקה ממך זה הצהובה. שם? כן. בואי צהובה. הכי עייפה. את נוגעת בו בלי לשים לב עם הרגל הקרובה לפרות. היי! אז גורם לנו להסתובב כל הזמן אל הפרה. צריכה לשים לב שאת לא מדרבנת אותו בלי להתכוון. וואו! עכשיו תחפי אותו קדימה, שתי רגליים. וואו! שבי טיפה אחורה, יופי. יש פה מים? נפלו, הם ליד הפח. מה זה מים ליד הפח? בואי, איפה אמרת? תחפי, רגל שמאל ורגל ימין, חזק. יפית, לדרבן עם הרגל קצת קדימה יותר. תקחי את הרגל קדימה שאת יש מדרבנת. למעלה גם, לכו תביאו, יש עוד בקבוקים. רגל שמאל, רגל ימין, יופי. אתה יודע איזה רחוק זה? כן, תעזרי לה. יופי. וואו. שמאל? ימין, חזק. לא, התכוונתי שמאל, אבל בסדר, זהו. רק טיפה כדי להוציא אותה מהעדר זה היה. צודקת. כן, תעזרי לה. מה? שתי רגליים, לדחוף אותו קדימה, שתי רגליים, יופי. הופה! וואו. אנחנו נושמים? אני לא. אנחנו נושמים? הכל בסדר. יופי, אז למה הפסקת? תמשיך. בטח. צריכה להמשיך. הייתי צריכה לעצור כדי לא להגיע לחול. אוקיי, זה בסדר גמור, אבל עכשיו להמשיך. בואי נמצא עוד פרה. איפה? נעמי חזרה לחיים. נדע, נעמי שאתה מדרבן אותה בכתף, אז היא עושה את אלה. אבל צריך להעיר אותה פעם ב. עכשיו היא תהיה ערנית, בואי תקחי לו את הפרה. קדימה, וואי, ערנית בהחלט. עכשיו היא ערנית, כן. איפה היא הנבלה? הכי קרובה אליי. לא, לא, הכי קרובה, לא, זאת שנייה. עומדת. מאחורייך. מאחורייך, תסתובבי. מאחורייך. יפה. וואו. תורידי את היד. כן, תעזרי לה. וואו. יופי, מצוין. עכשיו היא לא, עכשיו היא סתם זזה. יפה. לא לדבר ככה, לא יפה. הנה נעמי, תראי לה מגר. רגע, יפי. טוב, תכף נברר משהו. עוד תנועה אחת, ידי תעזור לה, ואז אחר כך נברר משהו. בשאלות אין לי מושג. רגל ימין יפית, יופי. אני רק יודעת שהשרירים ביד שלי כבר לא מתפקדים. יופי. למה? כי אני מחזיקה אז את תני לרונן. יפה. אני עושה לה היי, יופי. יפה מאוד. רגע. בום, טוב מאוד. עכשיו תפסיקי. למה הרגל שלי עפה החוצה כל הזמן? לא, נעמי היום בהתלהבות. איפה את גם אני, עובדת? אני רוצה עוד פעם. איפה את עובדת? אה? עורכת דין. יש לך קשר לאוניברסיטה? היה לי הרבה שנים. הבעלים הקודם של נעמי זה בחור שעובד באוניברסיטת, שמרצה באוניברסיטת חיפה, שקוראים לו זוהר סגל. מדע המדינה? לא יודע, היסטוריה, מדעי